חברים, יאללה. עכשיו אנחנו צריכים גן הרוצחים. משחק שאני נמצאתי דרך אגב. אני מחפש את חברים שלי ואת אח שלי, ואין אליו שהוא שבור עומר וכפיר בוכים. סטאפ לפונמייט, נחש בקראש. איפה אתם? צוח. תקשיבו, מי שגבר שילך עם העירייה. הנה עומד. יאללה, אם אני פוגע פעם אחת אז כאילו אני עוזב אותם כדי שיחיו. אישיו. זהו, עזוב. מלא. אליאור. אסור לפגוע אחד בשני. מה אתה חושב שאתה מנסה להשתלט עליי? מה? אתה נורמלי? בום. אתה שם גאצ'ית אחרי שאני פוגע. טובה, זה מצוצה, מה בעיה? איזה בעיה בראש? תן לי לחיות. כמה HP אליאור? אוקיי. יאללה, עכשיו עוד פעם בואו נעשה רוצחים. תבחרו איזה דמות שאתם רוצים, חוץ ממורטיס ומבואו. טוב, יאללה, בסדר. את אותה דמות עשו. יאללה, אליאור מוכן? אבל אליאור, אם מוצאים מישהו, אסור לרדוף אחריו עוד. וואי, מה אני על החיים ועל הפיפ. על הבטן אני יודע מי נסים. יואו, נשמע שאני יודע מי נסים. אליאור, אני יודע מי נסים. עוד בלה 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 בלה. לא לקטע ליאנטה. אוקיי, מוכנים? 3, 2, 1. יאללה, אללה, פריקי בצ'ה. פרש גיים בצ'ה. דאג אחי, רציתי לשים דאג את האמת. איפה אני צריך לשים גולטי? עומר, ממתי יש לך בכלל? הנה גברת. עומר, אתה צריך להשיג אולטי. ראש גרוע. תראה לי עומר, מה אתה נורמלי? אני שער עוד את זה. היי מלא ליאור. אני עוזר. נוצץ. יאללה מאמא, מה אתה עושה? זה לא זאת. הנה עומר בוא. תעשה אותי מאמא. אליאור, אתה כזה? אליאור, אתה הולך עם העיריות? אתה הולך עם העיריות? אליאור, אתה פגוע, אתה הולך עם העיריות?
אליו. אליו, אתה הולך עם הגיעות? מותק על לא, מה אתה לא, אחי? אימא לי. ביי. למה? עוד פעם. אליו, מה, ראית אותי? אתה צריך לעזוב. עכשיו עומר הרוצח הסדרתי שלנו. אסור לשים דמות שמישהו שם. תודה באמת. תודה באמת שאת זה יש לך. פשוט כנס אליו, מה? כל אלה ואף אחד לא נדיר. תחליט לי. עדנה, תהיו מיסטרי. יאללה חבר'ה, תרשמו לי בתגובות W/game בצ'אט. בצ'אט כל כך. אולי, נעשה מיקרו. תסתכל, לא אכפת לי, גם ככה רואים את זה. או הכי חזק, אלי או חזק. כי אז שמת את האבישים אתה... טסטינג. אחי, דקה, אבל יש לך את הכבישים, יש לך את הכבישים. רגע, יש לך את הכבישים בגאדג'ט? לא, מה, אתה לא צריך. אוי, סליחה, בסדר, בטעות זה. זה הטעות, זה הטעות. אל תיקחו, זהו, עכשיו זהו. אליו, עכשיו זהו, אליו, עכשיו. אני יודע, זהו. רק 18, אוי, רחמים. אליו, דקה, עומר, איפה אתה? בוא אליי. יואו, מסכנים. עומר, אתה רוצה לנו חמשים. יאללה. 5, 3. מה 5, 3? מה, איך אתה קופץ ככה? צ'יטרו. לא, למה אני קופץ? אבל עכשיו אני עומד ככה. מה, אתה צריך לעזוב? מה, אתה רק עליי. עלי קודם. אלי, הורינה את האח שלי. יו, אלי, זה... יו, ראיתי אותו, דופק סייק. זהו, אתה שחרר פה, שחרר חמודון. עכשיו אני יכול לראות? לא, זהו. עכשיו אתה צריך... מה, טורולטי. מה? גם הוא עושה לי את זה. אחי, מה אתה... שמת עליו כאילו? לא, אחי. אוי, סליחה, לא, סליחה. מביא לך את הניצחון, אליו, מביא לך את הניצחון. יאללה, הוא מביא לך את הניצחון, עכשיו אני ארוץ. בואו נראה מי... תגידי איזה סקין יש לך. זה? מורטיס האוכל. יא תקוע. יאללה, קדימה, בואו נתן ברט.
לא, אחי. אוי, זה מטורף, מלך. תשמע, אחי, נזיר. טוב, אני עוזר למי ש... לא, אתה לא עוזר, אתה לא עוזר, אף אחד לא עוזר. תברחו, כי יש לכם עכשיו זמן לברוח. לא, אני יודע. אלי, עומר, זוז מכאן. לא אכפת לי, אל תיקח פוררה. אוקיי, הוא שם אחד... לא, דקה, בואו, אתה רוצה אותם רוצים. עומר לא צריך, רק אלי הוא לא צריך. עומר, מה אתה נוגע? מה אתה נוגע בפוררה? לא, עומר, עובדה שיש הבא. אלי הוא חדתי. לא אכפת לי. אתה לקחת לי פוררה. יאללה. W fresh game. בואנה, פתן. אתה לא צריך, כי אם אני פוגע בך אתה מציג אותי. מה אתה עושה? מה אתה מסתכל לי בטלפון? פתן. אליו, איפה אתה? אני יודע איפה אמר, אני מציג שבטלפון. ברור שאני יורד. אחי, זה לא עזור לך, אני רואה פה. אליו, למה אתה שם עוד פעם, אחי? יצאת מהזון, למה אתה שם עוד פעם? נו, אבל אליו מת. ביי ביי! בואו נסיים את הסרטון. יאללה חבר'ה, תודה רבה שצפיתם, תנו לייק וסאב. ביי ביי.